בקיצור, הוא אמר לנו, אמרתי, סיקה, how are we going to find our children? What is the plan? מה התוכנית? ואז הוא אמר דבר מעניין, שישראלים, הוא אומר, תמיד נוסעים לאותם מקומות, ניסע במסלול שלהם ונמצא אותם. נציר, הוא אומר, בקלקוטה, פה, אוף. אבל קודם הוא אומר, תתנו לי 2 מיליון רופי. צפירה ניתה חיברת כמו סית. אמרתי, צפירה, תרגי, זה 4.5 שקל. היא כבר הייתה מוכנה למכור כליה. בקיצור, בקלקוטה פגשנו ישראלית שאמרה שראו את הנכדים שלנו. אמרו שהם נסו לפונה. בפונה אמרו שהם נסו לקשמר. הגעתי לקשמר, כבר לא יכולתי לזוז. אמרתי, אני חייבת לעצור. באמת עצרנו ועשינו מדיטציה. מדיטציה זה, קיבלנו מנטרה. אתם יודעים מה זה מנטרה? זה מין משפט כזה שכל אחד צריך לחזור עליו לפחות איזה 1,000 פעמים, וזה מרגיע אותך. אני בחרתי לי משפט, לבלדק בעלי גילו קילה. זה מאוד הרגיע אותי, ממש ריחבתי. ורק צפירה אמרה, אם ככה זה בהודו, אז למה, אם ככה זה בהודו, אז למה, אם ככה זה, אמרתי, צפירה, זה נתקע לך מחבנג'י, תפסיקי. בקיצור, משמה אנחנו המרנו להרי ההימלאיה שבנפל. ואגב, מי שחיה בנפל, אגב, מישהו פה חיה בהודו? מי זה שעושה כל הזמן שטף? זה אתה שם? רק אחד פה חיה בהודו? ילדים שלכם לא נוסעים להודו? מזל שלכם, תדעו לכם. זה חינוך גרוזיני טוב. זה צריך להתחיל שקטנים, אצלנו הם מתפרעים, תקשיבו. אני שמה לב שאתם לא כל כך מתחברים לזה. זה צרות של, מה אני אגיד לכם, אף אחד לא נסע פה להודו, אף ילד? מפחדים. מה יש לך פשם, אתה צודק. אבל נכד שלי רצה ואני הלכתי אחריו, ואני אומרת לכם, הגענו להרי ההימלאיה שבנפל, ומי שחיה בנפל, ולא עשה טרייק בהרים, כאילו שלא היה בנפל, וטוב שכך. הרווח כולו שלו זה טיול באוויר הרים דליל מחמצן, ויש לך סיכוי נהדר להיהרג בנוף מקסים. אני מנפצת פה אשליות ומיתוסים, אני אומרת לכם, זה קשר שתיקה, אני אומרת את האמת על חודו. אמרתי למדריך, לא בא בחשבון, אני לא עושה טרייק בהרים. וצפירה אמרה, אם תחזה בהודו, אז אמרתי, צפירה, את מה אכפת לך לעשות ריק בהרים? מוח שלך כבר התגעגל לחוזר חמצן עוד מלידה, נכון? באותו לילה, אגב, גיליתי שאם שמים את הראש, מצמידים את האוזן לראש של צפירה, אפשר לשמוע את חיים. וקום. נראה לי גם הפשט שם למעלה, עוד רק התשתין עלינו מיציע. אתה עושה פשט, פשט, פשט שם, תכף אני אמצא אותך. בקיצור, סוף סוף שמענו מפי קפצן חיוור, אילם עיוור חרש על שם חלן קלר, שראו נכדים שלנו במנזר על שם אושו, על שם בודה, על שם אבו חצירה, על שם לאה רבין, גם היא רצתה משהו על שמה. יש לה פה מנזר על שמה. בקיצור, נכנסנו למנזר וראיתי שם את אחד, זה מנזר אגב מאוד מעניין, Rita Danilovskaya. Didi Merlob. Moris Kven Chven Gvihlachart. ამ სიყვარულის გამოცხადების მერე სახლიდან თუ გამომაგდეს გაზეთ ალიას რედაქციაში დავსახდები ბატონო ამბრი. ახლა თქვენ წინაშე ძალდება ადამიანი და თქვენ
ნახავთ, როგორ შეიძლება ჩვეულებრივი მოკდავი ერთნაირად და სრულყოფილად ფლობდეს არა მხოლოდ ვოკალურ, არამედ გარდა სახლის ხელოვნებასაც. Сул ცოტა ხნის წინ თქვენ წინაშე იყო ესტრადის ვარსკვლავი, ახლა კი დარჩება ფოლკლორული ფესტივალების ლაურეატი და ეს იგივე ნინო კრავეიშვილია, მაგრამ სხვა ნინო კრავეიშვილი. Thank you.
Oh,
მოლეცანო დანიდა სოლებში და გადაჩევა შკაცის ძალიდა შაბილის მთებიდან დუშეთში წაგიყვან ოდევზე დვრინავი საღარასენიდა შაბილის მთებიდან დუშეთში წაგიყვან ოდევზე დვრინავი საღარასენიდა ბორბალოს ბილი გზე ამ გერდით გადარე სიმაში დაგიცამე ქვარის ნაბდიდა ისნამის ნაჟურით დაგიბან მაქსოლებს შეგმოსავ პირი მზის ნაქალგი გავიდა ისნამის ნაჟურით დაგიბან მაქსოლებს შეგმოსავ პირი მზის ნაქალგი გავიდა თუ გინდა ქალაურო გახდე შენ ჩემი წაროზე დმუჩა ხვალ მარტო გახელსურით მოგიდა ქალა უნგლის ნუხლა ჩეჩენი ან ორბის ცოლება ხოდის ხელსურით მოგიდა ქალა უნგლის ნუხლა ჩეჩენი ან ორბის ცოლება ხოდის ხელსურით ცოლები აფრენი ორბის ძებ მიგიგა ექშენი მილიციის სელვა მგონია ცოლები ცოლები დაგიდგეს ცოლები მი და კარგი ცოლია ცოლები ცოლები დაგიბრმე ცოლები ლამაზი ცისფერი ცოლები ცოლია შაბილის ასლო ლერწამო დანიდა ცოლებში დაგარაჩე ვაშკაცის თვალითა შაბილის მთებიდან ცუშეთში აგიყვან გამიტურდება ცოტა ხანში პიანისტის, მერე კონტრაბასის, მერე მოცეკვავის როლში რომ გამოვიდეთ ამ სცენაზე. ახლა კი გამოვა ისრაელის ესტრადის კიდევ ერთი ვარსკვლავი. იგი იმდენად ცნობილია, რომ ყოველდღე ვერ შეხვდები ასეთ ადამიანს და გამახსენდა რომ ჟურნალისტი ვარ და კულისებში დაკითხვა მოუწყო, კითხე რომ აი ესტრადაზე რომ გამოდიხარ პლუსები ჩემთვის გასაგებია და რა მინუსები აქვს. თქო და მითხრა ერთადერთი მინუსი აქვს. ცხოვრებაში აღარავინ სერიოზულად აღარ აღმიქვამსო. მაშა ასე. ისრაელში ცნობილი იუმორის დიდოსტატი, პაროდიის მეცნიერებათა დოქტორი ხანა ლასლო.
תסתמי כבר, אלא על רבקום! תסתמי כבר! אתה לא על רבקום! לך בתחת! סליחה, סליחה, איך אני, אה? ממש צברה! ככה זה בארץ פה, צריך ברכיים! ברכיים! איך כללל שלי? יפה, נכון? לא מרגישים בכלל מבטא רוסי. זה במאי, דירקטור אמר לי ככה, לובה, את צריכה ללכת בביתה, ימות לפני ראי ולעשות הרבה ללללללללללל, עד שלא מרגישים בכלל מבטא רוסי. וזה למעלה, שכן, צועק לי נעל רבקום. צועק עליי. Алюба Ступовска. Они Люба Ступовска. У Лиадея же они сахканит виспараха в театрон Берига. Это усе хих-хих-хих. Лама это цухих. А тем бетах умрим. Они швейцар. Нахон? Нахон. Они швейцар. אני, לובה סופוסקה, הייתי בריגה, אני שיחקתי בתיאטרונת נינה בשחף של צ'כוב, את אולגה, את קטרינה באילוף הסוררת, בשביל זה אני שוויצר. איך שבאתי בארץ פה, עולה חדשה, אני למדתי שייקספיר בעברית. טפו, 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 חרפה! פזריקים תיניצחך, אסירי איומם, אסירי עין זויפה ומלגלגת, מיישף אדונך ומלכך. אני עושה מונולוג ואני לא מבנה אף מילה. גם אתם לא. אבל זה בסדר, אני למדתי זה מונולוג בשביל אודישן. איך אומרים זה אודישן? אודישן זה מבחן, מבחן לתיאטרון בהבימה. לא קיבלתי תפקיד ראשון. לא. גם לא שני. במאי אמר לי, לובה, את שחקנית טובה, אבל יש לך מבטא. אפשר לחשוב שחנה רובינה זה היה מבטא לא רוסי. אבל ככה זה, ככה. יורי, בעל שלי, הוא במאי. הוא דירקטור, הוא קיבל עבודה. אבל במאי לא צריך מבטא, הוא לא צריך שפה בלי, יורי לדעת שני מילים, רק להגיד ככה וככה. והוא יבוא, הוא אומר, אתה, ככה, ככה, ככה. ואת, ככה, ככה, ככה. ואתה ככה, ואת ככה, וצטטטטט, וככה. הוא כל הזמן רק ככה וככה, אחר כך כתוב בעיתון ביקורת הצגה, ככה וככה. אבל זה במאי. במאי לא צריך מבטא, הוא לא צריך שפה, אבל אני, לובה, אני שחקנית. אני צריכה שפה כמו תינוק צריך חלב, ואין הבימה. אין הבימה, יש קאמרי. אין קאמרי, יש סלח לי שבאתי. סלח לי שבאתי. שמה קיבלתי עבודה. זה מחזמר, הצגה על עולים חדשים. אז אני לובה מבינה, זה קישקי של הצגה. כן, סלח לשבתי. לא קיבלתי תפקיד ראשון, גם לא שני. חס וחליקה, אני לא כועסת. חס וחליקה, אפילו לא תפקיד שלישי. אני לובה סטטיסט. אני סטטיסט. אם היו יודעים בריגה מה אני, לובה סטופובסקה, עושה בסלח לשבתי, היו אומרים זה חוליגן ולוקחים אותי בסיבר. אבל פה, פרופש על הבמה, אני כל הזמן עושה ככה. לא, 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 כל הזמן ככה. יאללה, בוק, קוסמבק, תסתמי כבר. אתה אבוקה. קוסמבק אתה. ככה זה פה בארץ. צריך ברכיים, זה
שכנים אנשים, תסלחו לי, זה אנשים פה בארץ, לפעמים ככה חמים, חמים, אפילו לפעמים קצת שורפים. אבל בלב, בלב בפנים הם טובים. הם טובים, אפילו אבוקה. אני זוכרת שבאנו בהתחלה בארץ, הלכנו בסופרמרקט, אני, יורי וילד קטן שלנו, סאשנקה. אנחנו הולכים בסופרמרקט, בוז'ה מוי, אנחנו השתגענו, מה אין שם בסופרמרקט? הכל היה שם, נקניקים בבשר וגבינות, בפרילי, ושסק זמן, הכל! ובלי תור! אנחנו משתגעים אוכל לכלבים, קיר שלם זה אוכל לכלבים. אני אומרת ליורי, אם כלבים ברוסיה יודעים מה יש פה בארץ, כולם לעשות ברית מילה ולעשות עלייה לבוא פה. הכל היה שם. גם היה שם שוקול, שוקולד אחד גדול, ככה, מוגזים. אני רציתי לקנות זה לסאשנקה, אבל אנחנו עוד אין לנו עבודה, אין פרנסה, רק מסתכלים. ככה מסתכלים. אני מסתכלת, פתאום אני רואה שלט, כתוב ככה גדול, קנה עכשיו, שלם ביולי. אז לקחנו עגלה וישים בה כל מה שחלבנו ברוסיה. זה גבינות ושסק, זה פלילי וככה, והעגלה שלנו נהיה גדול, כמו סופרמרקט על גלגלים, גם ככה הולכים בחוץ, פתאום איש אומר לי, רגע גברת, מה זה פה, את לא משלמת? אמרתי לו, סליחה. אדוני, אני משלמת, אומר לי מתי? אמרתי לו, ביולי, ככה כתוב, לא? אומר לי, ויזה יש לך? אמרתי לו, בטח יש לי ויזה, איך באתי לארץ? עוד אז לא ידענו על כרטיס קרדיט, לא ידענו. אבל זה אבוקה מלמעלה, הוא לעבוד בסופרמרקט, הוא איש טוב. הוא לבוא ולהסביר לנו הכל על ויזה קרדיט, ואפילו נותן זה שוקולד גדול, מתנה לסאשנקה שלנו. סאשנקה אז היה ככה, עכשיו הוא כבר ככה. זה גודל בארץ פה בשמש, מהר. סאשנקה שלנו, זה הוא לא רוצה בכלל כבר מדבר רוסית. הוא מדבר רק עברית, הוא כל היום הולך ככה בבית, אומר לי, אמא, את שפה. אמא, את כוסית, כל הזמן הוא להגיד ככה. אני מחפשת במילון, אני לא מוצאת שפה שלו, עברית אין. אבל באמת, גם סאשנקה יש לו חברים. אנחנו, לקח אותנו לחברים שלו, יום אחד יש מימונה. חגיגות של מימונה, כולם עומדים ועושים ככה וככה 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 וככה. ופתאום אני רואה בפארק, כולם שרים ככה, אך ירב ירב, אך יואל יואל, איפה, איפה, איפה. אני כל כך מדרגשת, אני אומרת, יורי, יורי, זה שיר שלי, בסלח לשבתי. אני מתרגשת למה 40 שנה אני לעשות תיאטרון בריגה, אף פעם לא שמעתי שרים את צ'כוב ברחוב. פה שרים בהצגה שלי. תראו, אני שמחה פה. בהתחלה זה קשה, גם בסוף, אבל זה קשה, בהתחלה גם לא כל אחד למצוא עבודה במקצוע, כמו אני ויורי, הנה, יש לנו חבר טוב שלנו, דימה. דימה, הוא היה רופא גדול בלב, בריגה, הוא להוציא סתימות בלב של חברים במפלגה ברוסיה. עכשיו פה הוא אינסטלטור. אבל הוא להגיד לי, לובה, מה אני מוצא ביוב פה יותר טוב ממה אני מוצא בלב של חברים במפלגה ברוסיה. כן, אבל אחד רק חבר שלנו לא מסתדר, זה טוליק. טוליק, טוליק, הוא היה אינג'ינר גדול לרכבות ברוסיה. כשבא לארץ, לקחו אותו לראות רכבת, בחיפה, לפה, ארלזרוב בחיפה, הוא מסתכל, אומר, דוגמה יפה, אבל איפה הרכבת? הוא לקח זה ככה קשה,
הוא נסוע לאמריקה. כן, עכשיו הוא מוכר בורשט. יש לו כבר הרבה, יש לו הרבה מסעדות. אז יש לו, לטוליק, יש לו אולי 10 מסעדות. טוליק, פאסט, בורשט וצ'יפס. הרבה כסף יש לו לטוליק, הרבה כסף. אז מה, אני אומרת, הרבה. הרבה כסף יש לטוליק. הרבה כסף, הרבה כסף יש לטוליק. אז מה, אני לובה. אני שחקנית, אפילו אם תתנו לי מיליון דולר, זה לא יותר טוב מלראות קהל שלי בהצגה שעושה לא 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 מטרתנו פה היום היא ללמוד כיצד להנות בטיול בהודו. ובכן, רבים שואלים את זושה, מה לך ולהודו? אחרים שואלים את זושה, מה לך ולהנאה? ובכן, באמת נשאלת שאלה, איך אני זושה מאושיות פולין, איך אני הגעתי להודו? ובכן, סיפור שחיה כך היה, ערב שישי, ארוחת שבת, אני, ולד הגבלי, ילדים ונכדים שלנו. פתאום אני מרגישה בחושים דקים שלי שבת קטנה שלי, חדווה, נמצאת במתח. אמרתי לה, חדווה, כהניה, מה מפריע אותך? תשתתפי אותי. אני אמא, אולי איחר לך מחזור. ואז היא אמרה לי, אמא, אני בת 51 ו3 שנים שכבר אין לי מחזור. אמרתי לה, מה? 3 שנים שאין לך מחזור? אז איזה מין חיריון יש לך? מה, את פיל? ואז בעל שלי, ולדק, לפני כולם בשולחן אמר, זושה, לפעמים את כל כך מטומטמת, שאפילו ציפורים לא מחרבנות עליי. אני לא רציתי לענות לוולדק, כי אז בת שלי אמרה דבר כל כך חשוב. היא אמרה, תקשיבי טוב, אמא. רמי, בן שלי, נכד שלך, נסע להודו לפני 3 חודשים עם חבר טוב שלו, יוסי צנעני, ומאז הוא לא כותב, הוא לא מצלצל, ולא שמענו ממנו לא אף מילה. אמרתי לה, מה? נכד שלי מסתובב עם יוסי צנעני? לאן הגענו? אמרתי לה, אני חוזרת להודו להחזיר נכד. היא אומרת, אמא, אמרתי, אל תגידי לי, אמא. היא אומרת, איך את תסתדרי בחודו? אמרתי לה, אני שלמדתי בערבות פולין, אותי שקוזקים לא אנסו מרוב פחד. לי תהיה בעיה עם חודים? ואז היא אמרה, רגע, אמא, אולי תקחי איתך גם את הסבתא של הצנעני? באותו רגע אני חשבתי לנתק קשרים עם בת שלי. אבל אז היא אמרה, אל תעשה לי תשוש. אני אומרת אמת, אז היא אמרה לי דבר חשוב. שחצנענית עבדה פעם באלעל, ויש לה אפשרות לסדר לנו זוג כרטיסים בחינם. ואני חשבתי לעצמי בלב שחינם זה מחיר שאני יכולה לעמוד בו די בקלות.
למחרת נפגשתי עם צפירה צנעני, היא תימניה כל כך נחמדה, כל כך עדינה, באותו יום המרנו ונחתנו פה בניו דלחי. ואני חשבתי לעצמי בלב, אם זאת דלחי חדשה, מי יודע כמה מסריחה הייתה הדלחי הישנה. ואני לא אומרת שכל חודים מסריחים, רובם. אני שוברת פה קשר של שתיקה, זה היה ריח של גועל נפש. אני נצמדתי לצפילה והערכתי אותה כל הטיול. תדעו לכם שחילבה וחודו זה כמו בוסם. החודי זה כמו בית שכי אחד גדול שאכל קרי. הריח לא הפריע לצפילה כי הייתה רבה. התעניינו ואמרו לנו שיש פה, או קצת קשה לראות, שלוש מסעדות אוכל חודי, אוכל איטלקי ואוכל סיני. דבר אחד משותף לכולם, חדיזינטריה. לא משנה באיזה מסעדה אתה אוכל, אתה מתאשפז באותה מחלקה. באותו רגע הבנתי שבשביל למצוא נכדים שלנו לא מספיק רק אני והצפירה, אנחנו צריכות לזכור לעצמנו מדריך חודי, מקומי, שרירי, שאין דבר כזה. אין דבר כזה. פשוט הלכנו לסוכנות על שם רצ' כפור פה, ונכנסנו, הזכרנו לעצמנו מדריך חודי. הוא היה כל כך נחמד. הוא הציג את עצמו ואמר נעים מאוד, תיקה מסאלה. אמרתי, צפירה, אל תלחצי לו יד, אין להם נייר טואלט בחודו. הם מנגבים עם חייד ואחר כך נפטרים עם הסחורה אצלך. אל תלחצי לו יד, אמרתי. ורק צפירה אמרה, אם ככה זה בהודו, אז למה לא? אמרתי, צפירה, אני לא יודעת מה המוח שלך עשה ברגע זה, אולי תלכי לעשות את בנג'י בלי חבל. אל תלחצי לו יד. בקיצור, הוא אמר לנו, אמרתי, תיקה, how are we going to find our children? What is the plan? מה התוכנית? ואז הוא אמר דבר מעניין. שישראלים, הוא אומר, תמיד נוסעים לאותם מקומות, ניסע במסלול שלהם ונמצא אותם. נתחיל, הוא אומר, בקלקוטה, פה, אוה. אבל קודם הוא אומר, תתנו לי 2 מיליון רופי. צפירה ניתה חיוורת כמו סית. אמרתי, צפירה, תרגי, זה 4.5 שקל. היא כבר הייתה מוכנה למכור כליה. בקיצור, בקלקוטה פגשנו ישראלית, שאמרה שראו את הנכדים שלנו. אמרו שהם נסעו לפונה. בפונה אמרו שהם נסעו לקשמר. הגעתי לקשמר, כבר לא יכולתי לזוז. אמרתי, אני חייבת לעצור. באמת עצרנו ועשינו מדיטציה. מדיטציה זה, קיבלנו מנטרה. אתם יודעים מה זה מנטרה? זה מין משפט כזה שכל אחד צריך לחזור עליו לפחות איזה 1,000 פעמים, וזה מרגיע אותך. אני בחרתי לי משפט. לבלדק בעלי גילו קילה. זה מאוד הרגיע אותי, ממש ריחפתי. ורק צפירה אמרה, אם ככה זה בהודו, אז למה, אם ככה זה בהודו, אז למה, אם ככה זה, אמרתי, צפירה, זה נתקע לך מחבנג'י, תפסיקי. בקיצור, משם אנחנו המרנו להרי ההימלאיה שבנפל. ואגב, מי שחיה בנפל, אגב, מישהו פה חיה בהודו? מי זה שעושה כל הזמן שטף? זה אתה שם? רק אחד פה היה בהודו? ילדים שלכם לא נוסעים להודו? מזל שלכם, תדעו לכם. זה חינוך גרוזיני טוב. זה צריך להתחיל שקטנים, אצלנו הם מתפרעים. תקשיבו, אני שמה לב שאתם לא כל כך מתחברים לזה. זה צרות של, מה אני אגיד לכם? אף אחד לא נסע פה להודו, אף ילד? מפחדים. מה יש לך פשם, אתה צודק. אבל נכד שלי רצה ואני הלכתי אחריו, ואני אומרת לכם, הגענו להרי ההימלאיה שבנפל, ומי שחיה בנפל ולא עשה טרייק בהרים, כאילו שלא היה בנפל, וטוב שכך. הרווח כולו שלו זה טיול באוויר הרים דליל מחמצן, ויש לך סיכוי נהדר להיהרג בנוף מקסים. אני מנפצת פה אשליות ומיתוסים. אני אומרת לכם, זה קשר שתיקה, אני אומרת את האמת על חודו. אמרתי למדריך, לא בא בחשבון, אני לא עושה טרייק בחרים. וצפירה אמרה, אם תחזה בהודו, אז אמרתי, צפירה,
את מה אכפת לך לעשות רייק בהרים? מוח שלך כבר התגעגל לכוזר החמצן עוד מלידה, נכון? באותו לילה, אגב, גיליתי שאם שמים את הראש, מצמידים את האוזן לראש של צפירה, אפשר לשמוע את חיים. וקום. נראה לי גם הפשט שם למעלה, עוד רק התשתין עלינו מייציע. אתה עושה פשט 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 שם, תכף אני אמצא אותך. בקיצור, סוף סוף שמענו מפי קפצן חיוור, אילם עיוור חרש על שם חלן קלר, שראו נכדים שלנו במנזר על שם אושו, על שם בודה, על שם אבו חצירה, על שם לאה רבין, גם היא רצתה משהו על שמה. יש לה פה מנזר על שמה. בקיצור, נכנסנו למנזר וראיתי שם את אחד, זה מנזר אגב מאוד מעניין, באים אנשים מכל העולם, יושבים 35 יום ושותקים, ועוד משלמים על זה כסף. ניגשתי לאחד, הראיתי לו תמונה של נכד שלי, אמרתי לו, אני מחפשת את רמי. הוא הסתכל ואמר, זה לא רמי. אמרתי לו, אז מי זה? הוא אמר, זה רפיק, אמלס, אבו פיביזה, אבו בקבוק. אמרתי לו, רפיק, אמלס, אבו פיביזה, אבו בקבוק, איפה אני יכולה למצוא את כל אלה? הוא אומר לי, פה, במנזר הקטן. נכנסתי למנזר, היה שם חושך מצרים. אמרתי, רפיק, אמלס, אבו פיביזה, אבו בקבוק. הוא אמר, מי שם? אמרתי, סבתא זושה. הוא אומר, אוי, יש לי טריפרה, מי מכר לי את החומר הזה? באתי אליו, ואמרתי לו, שתי סירות לחם. אמרתי, רמי, זה סבתא זושה, אני בא להחזיר אותך לארץ. הוא אומר, סבתא, אני לא חוזר. אמרתי, מה אמרת? הוא אומר, מה עם הכסף? אמרתי, איזה כסף? הוא אומר, שילמתי כסף. אמרתי, על מה שילמת כסף? אתה שילמת כסף בשביל לשתוק? פשק רב, חלרה, שילמת כסף בשביל לשתוק? ישר ראש שלי התחיל לעבוד שעות נוספות. אמרתי לכולם, מיד עוצרים, לא זזים לשום מקום. היכה, תקרא לכולם, לצנני, לצבירה, כולם תעמדו פה. אנחנו נשארים פה. מיד פתחתי ממולם מנזר מתחרה. הרוחנים מקרקוב. חבר'ה מפוצץ אצלי, אל תצחקו. ההודים מגיעים והם אומרים שמקום כזה נקי הם לא ראו בחיים שלהם. קמים על הבוקר אצלי, מסניפים גפילטה פיש, אוכלים פרות שלמות, אף אחד לא אומר מה הוא מרגיש בלב שלו באמת, ומרחלים אחד מאחורי גב של שני, כמו בקרקוב. אני הבאתי להם את האורה מפולין. בלי בלי בר מילת ההיי, סיני מלי पागल है दिल दीवाना है दिल तो पागल है दिल दीवाना है सारी सारी रात क्या करता है ये पत्थरों से नींद चुराता है सच्चे झूठे ख्वाब दिखाता है ये हंसाता है ये रुलाता है दिल तो पागल है הלו, הלו, מה העניינים, חבר'ה? מה שלומכם? מה זה הפשט הזה? תפסיק עם זה כבר, תכף תקבל ממני סתירה שם למעלה הפשט הזה. עוד מהבדיחה קודם, עושה פשט. אולי אתה רוצה להשתין, תרד למטה, יש שירותים. לא, באמת, אני רצינית, זה מפריע לי. אולי זה תיק כזה שלו פשט כל רגע. מה נשמע, מה שלומכם? כל זה העדה הגרוזינית? יש עוד בטח, לא? לא, באמת, מי עושה את הפשט? באמת, אני אפס... תשים בקשה את הפולוספוט, בוא נראה אותו. זה בא מלמעלה או מלמטה? מה? מה זה, מהצד? זה למעלה נראה לי, תכף אני חסר לתוך חשבון. חבר'ה, מה אתם אומרים על החלוק החדש? אף אחד לא שם לב. תפרתי את זה לכבודכם. חלוק חדש מסתן. האמת, לא, זה לא לכבודכם. באמת, אני מבקשת להפסיק שם הפשט, זה מפריע לי. זה לא מצחיק גם. אני
תפרתי את זה לכבוד המילניום. המילניום, שהיה המילניום, האלף החדש, איזה דבר זה היה המילניום? דיברו על זה, דיברו, ובסוף זה קרה. קמנו בבוקר, בראשון לראשון 2000, מהפך. אין שחיתויות, אין עוני. מה, אתם לא חושבים ככה? לא הרגשתם ככה? לא הרגשתם ככה? סימן שתפסתם בגלפיים. כן, התסמונת של הבגלפיים, האמת, הסימנים של המחלה שנקראת בגלפיים זה הנוסטלגיה. הנוסטלגיה שמה שהיה פעם, שהיה יפה, והיום כולם אומרים איזה יופי הפעם, ועכשיו זה לא מי יודע מה. ואני אמרתי לכולם, גם שבתקופה שלפני המילניום שאמרו, העולם ייגמר, זוכרים? לא מזמן. זהו, המחשבים יקפצו, הג'וקים וכל הזה, אני אמרתי, חבר'ה, היום טוב. מה היה כל כך טוב אז? אני אישית גדלתי פה בארץ, תאמינו לי. לא יודעת מתי עליתם פה, מתי הגעתם, יש כאלה שהגיעו גם בזמנים של ההורים שלי. אבל באמת, למה יש לי להתגעגע? למה? חוץ מלשירים. לשירים שהיו פעם, אני לא יודעת אם הייתם פה בתקופה הזאת, היו שירים נורא יפים. אמנם גרנו בבית קטן, היינו שש נפשות בבית בחדר וחצי. אני לא אשכח, היינו נרדמים כל לילה, רגל, רגל ראש, רגל ראש, והייתי לא הייתי נרדמת בלילה, כשהבואי של אחותי תקועה לי באף, נשבעת לכם, ואחת באוזן. אבל השירים, למרות הצפיפות, הרדיו, אני לא אשכח אותו, הייתי יוצאת ביום שישי מהמקלחת עם אבואגלה. זוכרים את אבואגלה? אדוני, אתה מזמן כבר לא עושה אבואגלה, מה אתה עושה ככה בראש? זה קרחת שאתה יושב הפוך, מה זה? אבל התקופה של אבואגלה, אתה זוכר? נשים, תראו, אחרי ששתי... הייתי יוצאת מהמקלחת עם אבואגלה, מדליקה את הרדיו, הגל הקל, ומקשיבה לשירים הצרפתיים האלה, שהיו נכנסים דרך אבואגלה ישר לתוך הלב. טומבה לנז'ה, דוניביין דרפס אסואה, זוכרים? טומבה לנז'ה, כימונקר סביד נועה, לא הבנתי אף מילה. ססוויה קורטז'ה, L'arme blanche, l'oison sur la branche, Adamo, branche solitude. Zochrim et zay? La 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 la, la la la, la la la. Awa la la la, c'est deux mots que j'ai appris en français. אבל ידעתי כל מילה בעל פה, ידענו להגיד את כל המילים בעל פה, כי מה זה? הרדיו, למשל, אצלנו בבית, היה רדיו שתפס חצי קיר. זוכרים, היו רדיו גדולים. ואם היית רוצה לשמוע תוכנית בערב, היית צריך להדליק את זה בבוקר שיתחמם, כמו הבוילר. ואני לא אשכח כמה מכות הלכנו האחים, בינינו האחים והאחיות, למה היה רדיו אחד בבית. וכל אחד רצה להקשיב לתוכנית אחרת, כמי תפסיק, לא היה טלפון, לא מזמן. לא מזמן, לפני 20 שנה, לא היה טלפון. היה טלפון אחד בשכונה. טלפון ציבורי, ואני לא אשכח, לפעמים הייתי הולכת שעה בגשם עם הסימון והחוט. אתם זוכרים את הסימון והחוט? אני מבינה שלא רק אני גנבתי מבזק, אתה עושה כל הזמן ככה. זוכרות את הסימון והחוט? הייתי עומדת וחכה שהבחור יתקשר אליי. ואם הוא לא היה מתקשר, זו הייתה פדיחה. כל השכונה הייתה יודעת. זה לא כמו היום. היום זה אחרת. היום יש... פעם בשכונה זה היה אכזרי, אם היית מקובלת בסדר, אבל אם היית אחת כמוני, בת 14, בנתית שמופנה מיפו, היית במסיבות עומדת מסתכלת איך שהם רוקדים. אבל לא אשכח, בגיל 16 סוף סוף זה קרה גם לי. הבחור ניגש אמר לי, סליחה, רוצה לרקוד? ז'אבי דה סיני, לא יכולתי לענות לו. סור לסאבל, סור דו ויסאז' qui me souriait comme la pluie dans cet orage son doux visage elle a disparu et j'ai crié crié Aline pour qu'elle revienne et j'ai pleuré pleuré sur le sable qu'elle revienne et j'ai crié בקריאה השני נתקע לי באמצע הריקוד משהו לא רך, עצרתי את הריקוד, הלכתי הביתה והייתי בטוחה שנכנסתי להיריון. אין, זה הייתה, הנה, את גם עושה ככה, כי זה לא מאמינים לי, זה תמימות הייתה אז. הייתה תמימות, הייתי בטוחה שאני בהיריון, התחלתי להקים, האוטוסוגסטיה.
לא היה לי מי לשאול, את אמא שלי גם היא לא הבינה שום דבר, נשבעת לכם. היחידה שיכולתי לשאול אותה לי חברה טובה, שהייתה מאוד מאוד מנוסה. למה? היא קראה גם את פני היל, זוכרים את פני היל? והיא אמרה לי ככה, תקשיבי קלרה, מסלו אחד אי אפשר להיכנס להיריון. צריך לפחות 5 סלו ושירים רק בצרפתית. קופבלו, אחד. קופבלו, 2. קופבלו, אני עוד לא בהיריון, אפשר להמשיך לרקוד. קופבלו, כמה אנחנו? קופבלו, איבדתי את הספירה. קופבלה, אתם יודעים מה? קופבלה זה נורא סמלי. למה קופבלה, המילה בצרפתית, הפירוש של המילה זה השם. אני השם, ואני לא אספר לכם, ואתם זוכרים, הרגש האשמה שליווה אותנו בגלל ההתבגרות, זה היה משהו, אני לא אשכח, הרגשתי כל הזמן שאני לא בסדר, שאני אשמה, אני לא אשכח, האוננות למשל, הייתי בטוחה שישרפו אותי באש הגיהנום. אמא שלי תפסה אותי ואמרה לי, מי שעושה את זה הרבה, בסוף נהיה טיפש. האמת, לא גדלתי הכי חמה בעולם, אני מודה. בסדר, מספיק עם הקופבלה, חיים, תראה, יושב מאחורי השיח הגדול הזה, חיים גרינשפון, בכלות כפיים מגיעות לו, מסכן שם, הוא מסתתר מאחורי הסידור פרחים. עליית רוסיה, חיים גרינשפון, אבל עולה ישן. בקיצור, מה זה הצ'ש הזה? מה זה? באמת עתיק. שמתם לב, פעם הופעתי באיזה מקום, כל ההופעה היו כאלה צ'ש, בסוף הסתבר שיש שם ינשופים שעושים צ'ש. הינשופים עושים, בקיצור, כשאני נזכרת בה, אני אומרת, למה יש להתגעגע? באמת, אתם חושבים למה יש להתגעגע? מה? לרומנטיקה? כן. לתמימות שהייתה אז? כן. למייק ברנד? כן. לסמת אמת, תתן לי לסמת, תתן לי פר אבק טווה. Le plus long, le plus bon voyage. Oh, laisse-moi, laisse-moi t'aimer, t'aimer. Toda rabba lachem. I love you, laisse-moi t'aimer. Nataten l'aob etchem. 30 דקות, 25 דקות, זה גם משהו בימים האלה. אני עולה ולו אגיד שתראו אותי פעם אחת כמו שאני. אני רוצה לגמור, לסיים את חלקי באמת. אני מקווה שתקשרתי אתכם, אני מבינה שחלק מכם עולים חדשים, ולפעמים אני כחטוף איזה שמוג וארצה בטקסטים, אבל אני רוצה להקדיש לכם שיר אהבה, אחד השנסונים היותר יפים שנכתבו אי פעם לדעתי על ידי ז'אק ברל. הוא תורגם במיוחד עבורי מצרפתית לעברית. Ne me quitte pas. Oti pagash, vela ingash, adamar bekol, oi lechol, adamar tilo, echlamalo, uva misada, kadela yida, vena yevit, voshit mapi, bekolo arach. כבר מכאן, תנקי את הפה, תנקי את הפה, תנקי את טיפה. כולם מסתכלים, וזה לא נעים, קחי את המפית, פדיחות עשית.
רוצה להתחבא, תחת הכיסא, מה לא כיס כיסא, וקחת את הכיסא. בצורה כללית, את פשוט שלולית, תוכלימון אמור, רק בסגור. תנקי את הפה, תנקי את הפה, תנקי את הפה, תנקי את הציפה. אותך החבק, על בגדה יש פלק, הבדים שלך, הם כבר עד פסח, את נראית לי שוב כמו ציזור ביוב. המלצר מסכן, רק בחיפונן, וקיבל שבת, וטיפול נמרץ. עוד הספיק לומר, תרם שנפטר. תנקי את הפה! תנקי את הפה! תנקי את ציפה. תודה רבה לכם. לילה טוב. אני נהניתי בחברתכם. რომ ამ ჩვენ საღამოს საუკეთესო მოგონებები მუდმივად დასთან. და რა აგონდება საქართველოში დაბადებულ ადამიანს პირველ რომელ თაობას ეკუთვნის იგი? მიუხედავად იმისა, უნახავს თუ არა ძველი თბილისი. რაღა თქმა უნდა, ნებისმიერი ჩვენგან ის გენეტიკურ ძველი თბილისის სურათები. თქვენ ახლა მათ ნახავთ რამლეს ქორეოგრაფიული ანსამბლის შესრულებით სოლისტები. Thomas Tsitsiashvili, Tbilisis Suratevi. Thank you.
და თავისთავად ხაზია რომ ყველაზე დიდი სიურპრიზი ბოლოში შემოვიდა. ისაი მიუხედავად იმისა რომ ჩემი პროფესია ძირითადად ლაპარაკია და სხვა არაფერი მისი დედამისის ზურგზე, მაინც ძალიან ძნელად ყოლობს სიტყვებს მათ წარსადგენად. Ну, პირველ რიგში ალბათ იმიტომ რომ გააკეთეს, არავითარ აღწერას არ ეხმარება. მათ დაიპყრეს მსოფლიოს საუკეთესო დარბაზები. მათი ხმები სამუდამოდ და წარუსრელად დაგულებში. იქით როცა ისინი მღერია, ნებისმიერ დარბაზში, ნებისმიერ სცენაზე, მეტრადა ფიქრი გზნობა მეუფლება ხოლმე რომ მიმღერიან მხოლოდ მე ერთ. დარბაზში მდგომი ნებისმიერი მაყურებელი. მაშა ასე. მხოლოდ თქვენ ერთ. მხოლოდ თითოეული თქვენგან ისწრის და ყველა თქვენგან ისწრის. ანსამბლი მხოლოდ შენ ერთ. სოლისტები: ჯონი ჯანჯალაშვილი, ამირან ბახუაშვილი, ლევან თემურ ოთარაშვილი. კონცერტმეისტერი რომან რცხილაძე.
ulibe, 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 Thank you.
აი რომანი რომ როიალთან ზის ეგონება კლავიატურაზე ხან ხარიშხალი გობოკლობ ხან მსუბუქი ხაეროვანი წრუწუნა დაქრიშო რომანი გამოწყდი ესე თბილისში რას გეძახიან დარწმუნებული ვარ რომ ზაზუნა წრუწუნას ეგეთ რამეს არა ისე ახობლები ისე მერქვია სწილო მაგრამ გეძახიან რომანს აჰა რა დაგიშალა ამ პატიოსანმა ცხოველმა 20 წლის წინ ბადონა სოსო ებლანძიმ ჩემზე ხელი გამოიჩინა სპილო და დღემდე მაქვს ეს უკვე მას შემდეგ დადის სოფლიო სცენაზე ერთი დიდი სპილო ელეთან ელეთან რომან მე ძალიან კარგად ვიცი რომ ჩვენ ყველგან დადის არ ჩადის არ აუცილებლად ხდება მშვენებული და ჩვენ მამაყურებლებმა უკვე იციე რომ ამჟამადაც ასე მოხდა შენი ახალი ალბომები არის ალბერ გამოფენილი ფოიეში და მათი შეძენა შეიძლება მე უკვე ცოტა მოუკალი ამის შესახებ მაგრამ მე ვფიქრობ რომ შენ უფრო პროფესიულად წარუდგენდი ჩვენს მაყურებელს რა ალბომებია ეს რაც შეიძლება და არის ის ну а вот ещё мне тут имас он эс мота я мошо московы гамбург это проблема студия мне тут алло говорят там он уже не то что там что бы я мне вот кое-что там амфитеатрия это мы сейчас можем ходить по вот сиамулету чему тавазет спилоцкилазис салезито барас это же карту энони ალბომიდან ხოლო თქვენ რომ მოისმინეთ ეს კომპოზიცია ეს იყო კომპოზიცია ვაკანალია მე ესე შევახი ამ კომპოზიციას რომელიც შევიდა ალბომში სუფთა ხაერი ეს იყო თუ კიდევ ერთხელ უნდა ვთქვა რომ შენ სიმღერებს ხალხი მღერის და ამიერგან ისრაელში კიდევ მოისმენს ახალ დისკებს მე არ მოპარება მას ასე სპილოს სავიზიტო ბარათი Hello.
Coca-Cola.
მადლობა, ხშირად ჩამოდით რა. ძირფასო მეგობრებო, ჩვენი კონცერტი დასრულდა, რაოდენ სამწუხაროდ არ უნდა იყოს ეს. ძალიან დიდი მადლობა ყველა მონაწილეს. უდიდესი მადლობა მის ორგანიზატორებს, დიდი მადლობა ბატონო აბრამ. დიდი მადლობა მხატვარს, ამ შესანიშნავი სცენოგრაფიის ავტორს, ქალბატონ ირინე ჯანაშვილს. და რაც სავარია, ყველაზე დიდი მადლობა ამ საღამოს მთავარ გმირს, გაზეთ ალია საქართველოდან და მის ყველა ჟურნალისტს. და ისე ბატონო შაბთაი, 50 წელი რა იუბილეა, აი 26 საუკუნევან იუბილეს რომ ვიზეინებს გაზეთი, მერე ვიტყვით რომ ზრდასრულ ასაკშიაო. და თანაც თურმე კიდე ხვალ აშკელონშიც გიწვევს კონცერტზე, დავიცოდი. ფეხბურთზე უკაცრავად. დიდი მადლობა ყოველ თქვენგან და მომავალ შეხვედრამდე. ალბათ დამეთანხმებით, რომ ამ ჩვენ საღამოს საუკეთესო მოგონებები მუდმივად ძევს თან. და რა აგონდება საქართველოში დაბადებულ ადამიანს პირველ რიგში, მიუხედავად მისი ეროვნულ რაღაც თქმა უნდა. ნებისმიერი ჩვენგან ის გენეტიკურ მეხსიერებაში მაინც აუცილებლად ძევს ძველი თბილისის სურათები. თქვენ ახლა მათ ნახავთ რამებით სოლისტები: თამას ციციაშვილი და სიმონ ყვითელაშვილი, ძველი თბილისის სურათები. Thank you.
გახსოვოთ ხაზია, რომ ყველაზე დიდი სიურპრიზი ბოლოში შემოვიდა. კოლექტივი, რომელიც ახლა წარდგება თქვენ წინაშე, ისიც აი მიუხედავად იმისა, რომ ჩემი პროფესია ძირითადად ლაპარაკია და სხვა არაფერი მისი დედამიწის ზურგზე, მაინც ძალიან ძნელად პოულობს სიტყვებს მათ წარსადგენად. Ну, პირველ რიგში ალბათ იმიტომ, რომ ისინი ჩემი მეგობრები არიან და რაც მთავარია, ის რაც ამ ადამიანებმა სცენაზე გააკეთეს, არავითარ აღწერას არ ექვემდებარება. მათ დაიპყრეს მსოფლიოს საუკეთესო დარბაზები. მათი ხმები სამუდამოდ და წარუშველად დარჩა მილიონობით მაყურებელთა მეხსიერებაში და რაც მთავარია, გულებში. ისიც როცა ისინი მღერიან ნებისმიერ დარბაზში, ნებისმიერ სცენაზე, მეტყადათ ისეთი გრძნობა მეუფლება ხოლმე, რომ მხოლოდ მე ერთ. მაგრამ ამ სიტუაციაში ყველაზე საინტერესო ის არის, რომ ზუსტად იმავეს ფიქრობ დარბაზში მჯდომი ნების აღურებელი. მაშა ასე. მხოლოდ თქვენ ერთ. მხოლოდ თითოეული თქვენგანისთვის და ყველა თქვენთაგანისთვის ერთად. მღერის მუსიკალური პაროდიების ანსამბლი მხოლოდ შენ ერთ. სოლისტები: ჯონი ჯანჯალაშვილი, ამირან ბახუაშვილი, ლევან სანკაშვილი, ოთარ კუნჭულია, თემურ ოთარაშვილი, კონცერტმეისტერი რომან რცხილაძე. Thank you.
Sigi chile, ara ara ara, sirime.
მოდი უნდა გაკოცო შენი ჯირიმე. Μόδι ούντα κακοστό σένι κύριμε. Καβιγέ, καβιγέ, καβιγέ. Έσυρα καβιγέ. Ράδε λίτσι παρουλί, τσι παρουλί, τουρμε πέσο πες καηγέ. Κούλι μάνι καλή, κούλι με, κούλι με, κούλι με. Βάι με, βάι με, βάι με, ουι με, ουι με. Κούλι μάνι καλή, κούλι με, κούλι με, κούλι με.
აი რომანი რომ როიალთან ძის ეგონება კლავიატურაზე ხან ქარიშხალი ბობოკროს ხან მსუბუქი ხაეროვანი ტრუტუნა დაქრისო რომან გამოწდე ესე თბილისში რას გეძახიან დარწმუნებული ვარ რომ ზაზუნასა ტრუტუნას ეგეთ რამეს არა ისე ახობლები ისე მერქვია სტილო მაგრამ ეგეთიან რომანს აჰა რა დაგიშალა ამ პატიოსანმა ცხოველმა 30 წლის წინ ბატონმა что-то эблэнзин сэнзэ хэлли гамойкина стрилу. А дрэнзэ макас не стрилу. Да, мас шэмзэк дадис соплио сэнэрзэ эти диди стрилу. Элэсэн, элэсэн. Роман, мэ царлин каргат вичером шэн квэлган дадихар чадихар ауцирэбат хэлдам. Шэнэ буйбэ чэн мама кулэбрэма тукрэ итьяру, амзэма датрасэ мокта, шэнэ ахали альбомэзи. ისაგერ გამოფენილი ფოიეში და მათი შეძენა შეიძლება მე უკვე ცოტა მოვკაჟე ამის შესახებ, მაგრამ მე ვფიქრობ რომ შენ უფრო პროფესიულად წარუდგენდი ჩვენს მაყურებელს რა ალბომებია ეს, რაც შეიძლება და არის ის. Ну, а тут ещё мегато имасон ეს ეს მოხდა ეს გამოუშვა მოსკოვის ჰამბურგის ეთობლიმა. Студиям მე პერს აღლაპარაკე ამალოზე, იმიტომ რომ ეს არის ჯობია რომ ჩემი ამით თქვა ის რაც ამფითეატრია, ეს შემოხვდება. უბრალოდ სიამოვნებით შემოთავაზებთ სპილოცხელაძის სავიზიტო ბარას. ეს არის ქართულ ენოვანი ალბომიდან, ხოლო თქვენ რომ მოისმინეთ ეს კომპოზიცია, ეს იყო კომპოზიცია ვაქანალია, მე ესე შევლახვი ამ კომპოზიციას, რომელიც შევიდა ალბომში სუფთა ხაერი. ეს იყო სუფთა. კიდევ ერთხელ უნდა თქვა რომ შენ სიმღერებს ხალხი მღერის და ამიერგან ისრაელში კიდევ მოისმენს ახალ დისკებს მე არ მოპარება მაშას სპილოს სავიზიტო ბარათი.
Oh,
ხშირად ჩამოდით რა. ძირფასო მეგობრებო, ჩვენი კონცერტი დასრულდა, რაოდენ სამწუხაროდ არ უნდა იყოს ეს. ძალიან დიდი მადლობა ყველა მონაწილეს. უდიდესი მადლობა მის ორგანიზატორებს. დიდი მადლობა ბატონო აბრამ. დიდი მადლობა მხატვარს, ამ შესანიშნავი სცენოგრაფიის ავტორს, ქალბატონ ირინე ჯანაშვილს. და რა თქმა ყველაზე დიდი მადლობა ამ საღამოს მთავარ გმირს, გაზეთ ალია საქართველოდან და მის ყველა ჟურნალისტს. და ისე ბატონო შაფსაი, 50 წელი რა იუბილეა, აი 26 საუკუნევან იუბილეს რომ იზეინებს გაზეთის, მერე ვიტყვით რომ დასულ ასაკშიაო. და თანაც თურმე კიდე ხვალ აშკელონშიც გიწვევს კონცერტზე, ეს არ ვიცოდი. ფეხბურთზე უკაცრავად დიდი მადლობა ყოველ თქვენგანს და მომავალ შეხვედრამდე.